לילה שקט, כתבה ריקי זקן. כאשר השקט בא לשבת, הקרוסלה איננה מסתובבת. שקט בא, עוצר, השקט בלחש, מדבר. השקט בא, עם הכוכב חייכן, השקט בא, הדליק אור קטן. כוכב בהיר, יצא כוכב לשיר. שקט בו חבק, אל נא תתרחק, נתקרבל בתוך שמיכה, והשקט בתוכה. השקט בא אל תוך הלילה. תמיד מביא השקט רגע יקר יותר מכל דבר. שקט שקט בוא חבק, אל נא תתרחק, נתקרבל בתוך שמיכה, והשקט בתוכה. דובון כחול, כתבה ריקי זקן. דובון כחול רוצה לישון. עייף דובון, רוצה מיטה וליטופון. נלטף לדובוני את האוזניים, נלטף לדובוני את הלך היין. נגרד לו קצת במתח בין העיניים עם הציפורניים. דובון כחול עוצם עיניים. לילה טוב לוחש בכם, דובון כחול כעת ישן. הירח החמוד, כתבה ריקי זקן. זו שעה קטנה של לילה, והגיע זמן לישון. נעצום נא את העיניים, נסגור את החלון. רק הירח יחייך לו בחוץ, לירח אין פרצוף חמוץ. הירח נח מנוח, הירח חמוד. זו שעה קטנה של לילה, והגיע זמן כוכב. הגיע הזמן במיטה לשכב, קצת על הבטן, קצת על הגב. הזמן לחלום עכשיו. רק הירח יחייך לו בחוץ, לירח אין חצוף חמוץ. הירח נח מנוח, הירח חמוד. מנגינת הלילה, כתבה ריקי זקן. הלילה נושב בין צמרות העצים, טל מנצנץ בין עלים. רוח שרה ושותקת, ואתה שמח לגלות שהרוח יודעת כיווניה לשנות.
והיא באה, מתיידדת, נושבת וחולפת לאיזה כיוון אחר שמתחשק לה. לילה לילה, ככה הרוח, ככה זה אצלה. באה לסוח ונושבת לנוח. לילה לילה, מנגינה משנה לה. לילה לילה, ככה הרוח, ככה זה אצלה. גמד בין חמניות, כתבה ריקי זקן. גמד נחמד, התעורר לו יום אחד. השמש כבר בחוץ קוראת לו, החמניות שותקות בשדה שלו. ויש לו יש לו לגמד, הרבה מה לומר, כן? הוא עבר בדרכים מפותלות, בדרכים נסתרות, כן, הוא גמד עם סודות. וסודותיו אינם כמוסים הם, משום שדברן הוא הגמד, הוא מספר את כל שעבר בדרכים לכל אחד. לא בוכה למול למי, כל היום מספר, אני ואני. מכירים כולם את הגמד המתוק, הגמד הנחמד, אשר אינו יודע לשתוק. גמד שבעיקר אוהב לדבר על עצמו. כן, הוא גמד שעבר בין ערים, בין גבעות טיפס, דרך על אבנים טועות. הוא גמד עם סודות, וסודותיו אינם כמוסים הם, דברנו הגמד, אך היום נשאר לבד. רק חמניות שותקות, מביטות בעיניו, רק חמניות צהובות, ממלאות אישוניו. חמניות שותקות, בשדה שלו, כך יצא לו גמד ביום אחד. השמש כבר בחוץ קוראת לו, חמניות שותקות בשדה שלו. עמד גמד מול חמניות שותקות, לא ראה אופק קרוב, ראה רק צהוב, צהוב חזק וטוב. צהובות החמניות, חמניות בערמות, חמניות לא נגמרות. משקות לשמש ולתכלת, הן בכל העולם חמניות יפות מאלה. עמד שם גמד קטן, ומילותיו נעצרו מעצמן. בין חמניות צהובות, שתקניות, למד גמד, עד לאן היא עפה, השתיקה, היפה. גמד הפעמונים, כתבה ריקי זקן. לילה אחד זה קרה, רציתי בתוך חלום מתוק להיעלם, אך לא הצלחתי להרדם. פעמונים קטנים מנגנים, פעם באוזן שמאל, פעם באוזן ימין.
פעמונים קטנים, מנגנים. מניין פעמונים הלילה? מניין מגיעים? פעמונים נעימים. מי זה בא בניגון? פעמונים. והניגון ערב לאוזני, לאוזן שמאל, ואוזן ימין. הפעמונים קופצים, לא הצלחתי להרדם. לחשתי, היי מישה, איך אתה? תצא. גלה מדוע באת, ומה אתה רוצה? אור קטן נדלק, באפלת חדרי, מצאתי גמד, על הכתף שלי. הגמד מחזיק פעמונים, ביד שמאל וביד ימין. הוא קופץ מכתף לכתף, זה נראה לי מעייף. היי גמד נחמד, עצור ביקשתי, כי פיהקתי, כן, עייפתי. והגמד הנחמד עצר, רק הפעמונים המשיכו לנגן. פעמונים באוזן שמאל ובאוזן ימין. ואת מה שקרה אחר כך אינני יכול לספר. הצטער מפני שהגיע הבוקר. צייעת השיניים, כתבה ריקי זקן. בלילה שקט, מלא כוכבים, ילד קט מביט לשמיים, מחפש מאיכן מגיעה צייעת השיניים. אולי שם למעלה, בין כוכבים אחרים, ישנו כוכב של פיות, ולא כולם מכירים. הניח ילד קט, ראשו על קרית, הביט לשמיים, מחפש מאיכן מגיעה פיית השיניים. והילד בן שש גם לא נפלה שן, והוא הניח אותה תחת הקרית, ועשה עצמו ישן. בלילה שקט, ילד קט מחכה, לא עוצם עיניים, ממתין לפיית השיניים. ובכוכב הפיות שמעו עליו, בטוח פיה אחת בדרך אליו עכשיו. הלילה אף לאט לאט, כך בלט, נרדם לו ילד קט, כוכבים מלמעלה מביטים עליו. לא ראה הוא מה היה, וכיצד לחדרו הגיעה פיה, בלילה, בשקט שלה. מתחת לכרית הקסומה, השן נעלמה, הפיה נותרה תעלומה. הותירה פתק, עליו כתוב, זה בשבילך, לפתק צרפה, נשיקה שמחה. והמשחק עליו חלם הילד בחלומותיו הוורודים, נמצא תחת הכרית, פיית השיניים, אמיתית.
בבוקר בלט התעורר ילד קט מהשינה, מחכה שטיפול לו השן השנייה. ליטוף קטן. כתבה ריקי זקן. קומי אמי, נקי דמעה מעיני. קומי אמי, הדמעות צועקות מעצמן. לטפי ליטוף קטן. רק ליטוף קטן והכאב יחלוף, רק ליטוף קטן יעשה לעצב סוף. קומי אמי, את העצב אשתיקי, ליטוף קטן העניקי, את הדמעות נקי. וישו שמח ולא נעלב, גם בלי כוונה זה כאב. תני לי לרגע להרגיש נאהב, ויותר לא אכאב. רק ליטוף קטן, הדמעות צועקות מעצמן. ליטוף קטן. ירח במרומים. כתבה ריקי זקן. שלום ירח, אני שמח שאתה כאן. חיכיתי לך הרבה זמן. ירח במרומים שולח נשיקה. ירח במרומים זורח בשבילך. שלום ירח, אני שמח. באת אורח עם אורך הזורח. כל יום חיכיתי לך, קם. ירח במרומים שולח נשיקה. ירח במרומים זורח בשבילך. לישון עם כוכב. כתבה ריקי זקן. בשעה שקיבו את האורות וביקשתי לישון. נפל לו כוכב אצלי בחלון. שר לי בשקט, אף אחד לא שמע. כוכב קטן שובר את הדממה. אור כוכב קטן זורח בחלוני כעת אורח. בוא כוכב, נלך לישון עכשיו, יחדיו.